אחד ההיבטים של תיאולוגיית ההחלפה, על פיה הנוצרים החליפו את עם ישראל, ועם ישראל לא יותר עם הנבחר, זה גם להאמין שבעצם כל הדברים הקשים שעם ישראל חווה במהלך הגלות, והגלות עצמה, זה עונש על תחיית ישו. אז אותה תיאולוגיה אנטישמית קיימת גם אצל היהודים המשיחיים, ורואים את זה אצל הרבה רואי קהילות. למשל ג'ונתן קאן שאמר בשביעי לעשירי שזה עונש על תחיית ישו, אבל כבר לפני זה שיהודים נפגעים בפיגועים זה דבר טבעי, אבל הפלא זה דווקא שיהודים משיחיים לא נפגעים. תגיד לי, מה, אתה נורמלי? פחות מ10% מהאוכלוסייה, אתה מתפלא שהם לא נפגעים, אבל כך אמר צ'ארלס קופף מהוועד הפעולה למען היהדות המשיחית, סליחה אני קורא, ממשיכים אנו להתפלא שאף לא מאמין אחד נהרג או נפצע באופן רציני במהלך פיגועי ההתאבדות או במהלך הסכסוך הנוכחי. הוא אמר את זה ביולי 2002, 8 חודשים לאחר מכן יהודייה משיחית נפגעה ונרצחה.